תקופה, אם הייתי רעב, הייתי אוכל, כן? והיית נהנה מזה? תראי, ברור שהייתי נהנה מזה קצת, ככה לא הייתי אוכל בכלל. אבל בפרופורציות, בפרופורציות זה על ה... כאילו מבחינתי, זה לא משנה. כאילו זה, אפשר להגיד, אכלתי אכל מעצמו, לא אכלתי, לא משנה. אבל המהות של הסבל שרע לך, זה למה לעזאזל אני חווה חיסרון. כאילו, זה לא משנה בכלל מה, כאילו, זה, אתה אומר, רע לי מזה שמשהו חסר לי תמיד. זה הסיפור. עכשיו, אז מה שקרה, היה לי מספיק רע, אוקיי? עד כדי כך שהיה לי גם רע מזה שאני קיים, שאמרתי, אני גם מוכן לוותר על זה, כי כל דבר שרע לך, אתה אומר, יאללה, בוא נוותר עליו. כי מה פתאום שאני לא אהיה קיים? זה עושה לי טוב. אוקיי, אבל אמרתי גם מוכן לוותר. עכשיו, מה זה פתח לי את האופציה? מה זה מול לוותר עליו? אני עכשיו רוצה לוותר על משהו, מה שאני רוצה לוותר עליו? כמה בוקר, אני סתובב, אני רוצה לוותר על זה, אני אומר, יאללה, בוא נוותר עליו. אני אסביר לך. אני אסביר לך, נגיד שאתה סובל מזה שאתה מפחד שלא יהיה לך כסף. נגיד, אתה יכול לוותר על זה, איך תוותר? תגיד, יאללה, לא רוצה יותר כסף. ואם לא, תקשיב, תרכז. אם תגיד, אני לא רוצה יותר כסף, אז לא תסבול מהמחשבה שאומרת, אולי לא יהיה לי כסף. אבל למה אתה לא אומר, בוא נוותר על הרצון לכסף? כי אתה אומר, לא, אבל זה גם מביא לי תועלת, זה גם עושה לי טוב בחיים. נכון? אם הכסף, אם הכסף היה עושה לך רק רע בחיים, אז לא היית מפחד מזה שלא יהיה לך כסף, כי היית אומר, אני מוותר על הרצון לכסף. עוד פעם, אם הכסף היה עושה לך רק רע, אנחנו שולחים. אדוני המכובד, בעל הבית. טוב, אפשר להמשיך בבקשה? זה לא התוצאה של חקירה, זה פשוט אמרת אני מוכן. לא, רגע, ריכוז, עוד פעם. אם כסף היה עושה לך רק רע, לפני 3 שעות, עכשיו לא להפריע לנו בבקשה. אתה שומע? אם כסף היה עושה לך רק רע, לא היית סובל ממנו. למה? כי אם הייתה באה לך מחשבה בראש ואומרת, אני מפחד שלא יהיה לי כסף, אז היית אומר, לא רוצה את המחשבה הזאת, שונא אותה, היא לא הייתה מציקה לך, אבל למה אתה לא אומר, לא רוצה את המחשבה, ואומר, לא, אבל כסף גם עושה לי טוב, אני לא יכול להתעלם ממנו, להוריד אותו מהסדר עדיפויות שלי. אתה מבין אותי? אתה מבין או לא מבין? אני מסביר לך משהו, שאם משהו לא מביא לך שום תועלת, אתה מוותר עליו, זה הסיפור. אוקיי? טוב, בוא נתקדם עכשיו בסיפור. אבל מה אהבת בעצמי שלך עד אותו רגע שהיית מוכן לבטר? כי הוא מספק לי גם תחושה של טוב לפעמים, לא? כי אם אני אוותר על עצמי, אז גם לא יהיה טוב יותר. אבל זה כבר דוגמה לביטור? מה בדיוק? אני לא יודע איך ביטרת. לא, אני רוצה להעלות את זה, לראות את זה בפועל. רגע, עכשיו אני מדבר איתו. מה אתה אומר? איך קרה הביטור הזה? מה היה השלב האחרון? כאילו, אתה יכול להעביר את זה? אז אני מסביר עוד פעם. בעיקרון, הבן אדם סובל רק מדברים שהוא גם נהנה מהם. אתה לא יכול לסבול משהו שאתה חושב שעושה לך רק רע. כי אם הוא עושה לך רק רע, אתה אומר, לא, הוא לא מעניין אותי ונגמר הדיון. אבל למה אתה לא, נגיד, ממה אתה סובל, נגיד? נגיד מכאבי שיניים, נניח, נגיד. לכאורה אתה יכול להגיד, יאללה, לא אכפת לי מה אם הגוף שלי כואב או לא, וזהו. למה אתה לא אומר את זה? כי אתה אומר, לא, אבל אם הגוף שלי ירגיש טוב, אבל אם אני אהיה בריא, אני ארגיש מזה טוב. אני רוצה את ההנאה של הבריא, ולכן אני סובל מזה שזה לא בריא. מבין? בגלל שאתה רוצה ליהנות מזה שאתה בריא, לכן אתה סובל מזה שאתה לא בריא. אבל אם בריאות הייתה מספקת לך רק הנאה, רק סבל, אז היית אומר לך, אז לא אכפת לי מה הבריאות, מה לי ולה. עכשיו אתה אומר, מה הגיוני, מה אני יכול באמת לוותר עליה? מה, וכי אם אני אגיד שלא אכפת לי מה מצבי בריאותי, אז אני לא אסבול מזה שמה כאב נגיד? נגיד עונג, נגיד גורם לך הנאה. אז כאב גורם לך סבל. עכשיו למה לא, עכשיו אתה יכול להגיד, אני מתעלם מהתחושות של הגוף. נכון. אבל למה זה לא עובד לך עכשיו? אז אני טוען, משושו, אני מספר לך, שהסיבה שאתה לא מצליח לשחרר ולהתעלם מהכאב הפיזי, זה בגלל שיש לך עונג פיזי שאתה לא רוצה לוותר עליו. אם לא היה לך שום עונג פיזי, לא היה מעניין אותך יותר הגוף, מה הוא מרגיש? מה? תקשיב. אני מסביר לך, בדקתי. נכנסתי לך לראש, בדקתי. מסביר לך. החיבור שלך, מה שמדביק אותך לכאב הפיזי, זה העונג הפיזי. אם לא היית יודע מה זה עונג פיזי, ולא היית רוצה עונג פיזי, היית משחרר, לא אכפת לי מה קורה, מה קורה מבחינה פיזית, וזהו. זה הסיפור, ככה זה עובד המנגנון. אני יודע שאתה לא זה, ככה זה עובד. אוקיי, עכשיו בוא נתקדם. בכל מקרה בסיפור, אוקיי, אז אני הגעתי לסיפור של האני, ועכשיו
לא, אתה מסביר לך, בסיפור של העני, ואז הוא גרם לי להרגיש מספיק רע, ואז העני הזה עשה לי מספיק רע, שגם אמרתי, יאללה, לא אכפת לי גם לוותר עליו. עכשיו, מה זה משנה אם אני אוותר עליו או לא? אז רבי נחמן בהנחיה בספר אמר, תחפש את האמת. נכון? מכירים את ההנחיה? יש הנחיה כזאת מפורסמת. תחפש את האמת ושתהיה באמת אמת. עכשיו, הקטע הוא שכשאתה מחפש את האמת, יש תמיד לימיט שאתה מציב לעצמך. אתה כאילו מחפש את האמת, אתה אומר, אבל לא נבדוק עד הסוף, לך תדע מה אני אמצא שם. אוקיי, אולי פתאום זה יעלים אותי. אתה פה כאילו, מה, כאילו, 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 הוא מציג את זה, שפתאום אתה... תקשיב, אתה רואה פה קיר. אתה מפחד להגיע לשם, אתה בכלל לא יודע איפה זה שם בכלל. תקשיב, אתה רואה פה קיר. אתה רואה פה קיר. כן. זה עושה לך רע שיש פה קיר? לא כל כך. לא בכלל? אוקיי. לא עושה רע. אוקיי, תקשיב, תקשיב, תקשיב. עכשיו, זה שיש פה קיר, זה עושה לך טוב אבל, נכון? זה שאתה יודע שיש פה קיר, זה עושה לך טוב, זה מגן עליך, אה? אני לא חושב על זה ככה. אני יכול להגיד, כן, יש פה קיר, איזה יופי, לא עם רוח בחוץ, אבל אני לא חושב על זה, זה לא אינפורמציה שירה צריך לומר. בתת מודע, בתת מודע. אני לא יודע מה עובר לי בתת מודע. תקשיב, תעצור, תעצור. תעצור, אתה יודע שיש פה קיר? מה? אתה יודע שיש פה קיר, לא? עכשיו, תשאל את עצמך, מול עצמך, האם המחשבה שאומרת יש פה קיר, האם היא אמיתית? אני לא יכול לדעת, כי זה מערכת. הנה, התחלנו לא יכול לדעת. בשנייה. רגע, חכה. המערכת, שזה המוח. אתה לא יכול לדעת. יש פה קיר. אבל עכשיו, אני יכול להיכנס לך יותר עמוד, ולהגיד לך שאני לא סומך על השכל שלי, ובסדר. אז בוא ניכנס יותר עמוק. אני חייב לפי איך התרגום של המערכת. אז בוא ניכנס יותר עמוק. בוא ניכנס יותר עמוק. עכשיו, אתה מול עצמך, יש מחשבה בראש, אומרת לך, יש קיר. עכשיו, תשאל את עצמך, מה האמת? האם באמת יש קיר, או שזה אשליה? עכשיו, למה אתה לא הולך עם זה עד הסוף? עכשיו, למה אתה לא הולך עם זה עד הסוף? עד הסוף תחקור, עד הסוף. עד הסוף שאני הגעתי, אני, כל העולם קיים אצלי בתוך השכל. עד הסוף פירושו. שאני, כאילו שהשכל קולט את העולם בכלים שלו, וסתם הכל לא קולט את המציאות, הוא קולט את מה שהמערכת מסוגלת לקלוט, ולהפיק משם. האלגוריתם הזה שמשחק שם. אתה מתחכם, ידידי. זה מה שאני הגעתי. תקשיב, לאיפה הגעת? אנחנו יודעים, הגעת בסוף לפה. עכשיו אני מסביר לך, אפילו מזווית. אני מסביר לך, בעיקרון, אנשים לא שואלים שום שאלה עד הסוף, כי הם מפחדים לגלות משהו, כמו, האם אני אוהב את זה? לאן אני אשאל? תקשיב רגע. שאולי תשתגע, שאולי תאבד את הטוב שיש לך בחיים. לאן אני אשתגע? אני אסביר לך. אני אסביר לך. יש משהו טוב בחיים שלך כרגע? טוב, דברים טובים. יפה, רגע, תעצור. רגע, תן לסביר. יש משהו טוב בחיים שלך? כן. החיים שלך יכולים להיות יותר גרועים? כן. יפה. אז אני אומר לך, עכשיו, האם יכול להיות שאם תשאל יותר מדי שאלות, החיים שלך יהיו יותר גרועים? כן. יפה, זאת הסיבה שאתה לא שואל. וואלה, לא קנה מידה, הם יהיו יותר טובים. נכון. איפה שיש עלייה, יש כאילו ירידה. אופציה, לא, יש אופציה. יש אופציה. השאלה, איפה אתה הולך? יש. אני רואה את זה. תקשיב רגע. יש אופציה שיהיו יותר טובים, אופציה שיהיו יותרים, אבל בעיקרון, למה אתה לא כל יום מחליף עבודה? אולי תתעשר? כי אתה אומר, לא, אני שומר על הקיים, למה לי לקחת סיכונים, נכון? נכון. זאת בדיוק הסיבה שבגללה אתה לא שואל שאלות עד הסוף, כי אתה אומר, למה לי לקחת סיכונים? יכול להיות שאם אני אשאל שאלות עד הסוף, פתאום אני אהיה מאושר איזה, אבל מה לי לקחת סיכונים? מה לי לסכן את כל מה שאני כבר מאושר בשביל שאולי אני יותר מאושר? הלך תדע כמה ספר אני אפול. ככה זה עובד במוח. יפה. עכשיו, אז בעיקרון, יש את ההסתכלות המוחלטת, שבהנחיה זה אומר, אתה צריך להיות בטוח בזה ב-100%. שאין לך, אולי, זה, 100%, סגור, סופי, 100%. עכשיו, מה הסיבה שבן אדם אף פעם לא שואל את עצמו 100% משהו? קוף אחד, מההשלכות. מה השאלה שהבן אדם לא שואל את עצמו אף פעם ב-100%? האם אני קיים? כאילו, אתה אומר, אני... תשאל על ידי שתשאל ברצינות האם אני קיים. תחשוב על כל האופציות שיש, הנוספות, ותחשוב עליהן ברצינות כמו שאתה חושב על זה שאתה קיים. עכשיו, אם אתה תעשה את זה... תעשי את השאלות האלה. נתק מוחלט. לא מבין כלום. כאילו, מתחיל להיות כאילו, מה? למה אתה שואל? מה זה מעניין? יפה, יפה. טי-טי-טי-טי-טי. כשאתה... מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אתה עובד על עצמך, אוקיי? כי אם באמת לא היית בטוח אם אתה קיים או לא, אז מה אתה הולך לעשות דברים? אתה עוד לא סגור על זה שאתה קיים, אתה כבר בטוח שאתה צריך להגיע לשם? אתה עוד לא יודע אם אתה קיים פה, אז אתה כבר בטוח שאתה צריך להגיע לשם? איך אני זז ולמה אני זז? טוב, טוב, תקשיב, תן לי להתקדם בסיפור, אנחנו בשעת סיפור. תקשיב, אני מסביר לך בסיפור.
בסיפור, במנגנון, יש משהו שאתה מרגיש שאם אתה שואל את זה את עצמך, אתה יכול להיות שאתה משתגע ואתה לא חוזר יותר. זהו. כי יש דברים בפרופורציה שאתה שואל, אתה אומר, אין בעיה, אני עוד כאילו בקונטרול על, על עצמי. כי אתה אומר, אני אשאל, אבל, אבל אין בעיה, כאילו אם אני אראה שזה לא מוצא חן בעיני, אני יכול לחזור לצד ההפוך. אבל יש כאילו שאלה מסוימת שאתה אומר, רגע, אני באמת בטוח בזה, ועכשיו אתה צריך לשאול את זה ברצינות. כאילו, אתה כאילו צריך להסתכל על מה שאסור לך להסתכל, וזה כמו יש את השכל, ועכשיו אתה יכול להסתכל עליו כאילו מחוץ לשכל. אוקיי? ואתה לא, אף פעם אתה לא מעיז להסתכל לגמרי, כי אתה אומר, לך תדע מה יקרה לי אם אני אסתכל לשם, לך תדע מה יהיה. אוקיי? אבל בכל מקרה, אני מספיק סבלתי, שאמרתי, יאללה, בוא נראה פעם אחת מה יהיה שם. אוקיי, אמרתי, בוא נבדוק, פעם אחת ולתמיד בוא ננסה לחשוב הפוך ונראה מה יקרה שאני חושב הפוך. לא, אני לא מוצא. לא משנה, אמרתי, פעם אחת בוא ננסה להבין מה האמת. אמרתי, אין כבר לאיפה להתקדם, אוקיי, עכשיו יש, בוא נבין, עכשיו שאין לאיפה להתקדם, עכשיו מה נשאר לעזור, בוא נבין פעם אחת, מה, מה אני עושה פה. כאילו, כבר אין מה להפסיד, אין לאיפה ללכת, אין לאיפה להגיע, נגמרו המטרות. אז בוא נבין, תכלס, יאללה, קיים או לא קיים. אבל אז התבוננתי בזה מזווית שבה לא פחדתי להתבונן קודם, כי זה הייתה זווית שאני קלטתי שאם אני נכנס לזה יותר מדי, כאילו לא בטוח שאני רוצה להיות שם, אתה מבין? אבל כשאמרתי יאללה, כבר לא אכפת לי אם אני פה או לא פה, אמרתי יאללה בוא נסתכל. בוא נעשה לקטטט, נשאיר, נבטיף על המתקמת. הוא לא רוצה להתקיים. לא, שנייה. לא, הייתי בסיטואציה, לא משנה. נו. עכשיו, אני שואל את עצמי אם אני קיים, נכון? אתה הולך כאילו, מתחיל להסתכל על הגוף של הרגליים. לא, זה לא, שם אותי עם השאלה הזאת, זאת שאלה לילדים קטנים, זה לא השאלה. אני צריך להתחיל מאיפה שואל, אני לא מכיר אתה מתחיל להתקדם, מגיע לשכל, מגיע אם אני קיים, לא קיים, יש, אין, מגיע לזה, בסוף אני אומר לעצמי, אני עובד ככה. זה לא עובד ככה, אז תקשיב, אתה תעבוד על המפגשים, ואני אסביר לך איך אתה מטיל ספק בקיום של עצמך. תקשיב, זה לא עובד ככה, אני מסביר לך, יש המון אופציות. תראה, הקיים הוא בעצם, תקשיב, אתה קיים. אני יכול לדעת אם אני קיים, שאם השכל הזה, אתה יודע... כאילו, יש לו מנגנון שהוא כאילו זה כמו אנטנה. זה כמו אנטנה כאילו שבזכות המנגנון הוא כאילו מודע לעצמו, אבל בעצם, על מה הוא מודע בכלל? אתה רוצה להקשיב? אני אסביר לך עוד פעם. תקשיב. אני שומע. יש, האם אני קיים? לכאורה. מה זאת אומרת האם אני קיים? האם אני חושב שאני קיים? לכאורה, מה השאלה? אני מרגיש שאני קיים. הנה, קיים. יש, אני אומר שאני קיים. הנה, סגרנו את הדיון, נכון? עכשיו, כדי להיות בטוח בזה ב-100%, איך אתה יכול להיות בטוח במשהו ב-100%? אתה יכול לתת לי לסיים את המשפט. שיר. איך אתה יכול להיות בטוח במשהו ב-100%? רק אם אתה חושב עליו מכל הזוויות האפשריות, גם אלה שנראות לך הכי לא הגיוניות. אתה צריך לרשום בפנקס את כל האפשרויות שיש, ולחשוב על כולם במלוא הרצינות. עכשיו, שזה אומר לחשוב כמו משוגע. רק אם אתה תיתן לעצמך לבדוק את הדבר מכל הזוויות האפשריות, רק אז אתה תהיה בטוח מה התשובה הנכונה. עוד פעם, עד שלא בדקת את הדבר מכל הזוויות האפשריות שלו, אתה לא יכול להיות בטוח שזה הנכון. אתה אומר, אני מרגיש ככה, אבל איך תדע, אולי זה לא נכון, אולי יש פרספקטיבה אחרת. אתה חייב לבדוק את הדבר מכל זוויות הבדיקה האפשריות. וחלק מזוויות הבדיקה האפשריות הם זוויות של שיגעון. וכדי עכשיו, כדי לבדוק דוגמה, נגיד שאני אומר לך, מאחורי הקיר יש פיל, נגיד. עכשיו, אתה אומר, אתה מאמין לי שיש פיל, אבל כדי להיות בטוח, אתה צריך ללכת, לעמוד מאחורי הקיר ולראות את הפיל. תבין, זה לא, אתה כאילו צריך לעמוד שם ומשם לראות את הפיל. תבין את הכוונה? עכשיו, יש אני אין אני סיפורים, אבל יש עוד מלא, יש מלא דרכים לבדוק את זה. אבל אתה אומר, טוב, נו, כאילו, בסדר, העיקר שאני חושב שאני פה. אבל אתה לא בדקת את זה מכל הזוויות האפשריות שעמדת שם. אבל איך אני יכול לדעת, כאילו, שאני יכול לדעת, האם זה שאני רואה אותך זה אומר שזה אמיתי? עזוב, זה לא כלום, זה שאלות קטנות, זה שאלות ילדים. מה זה שאלה גדולה? אם בדקת את זה מכל הזוויות האפשריות, ואתה עדיין לא בטוח ויש לך איזשהו ספק שזה לא האמת. אני, יש פה סיפור אחר. אם אתה בודק מכל הזוויות האפשריות, אז אתה מגיע לזווית מסוימת שכבר אין בה שום שאלה בכלל. לבדוק מכל הזוויות האפשריות, בוא נסביר לכם גם מה זה אומר לבדוק מכל הזוויות האפשריות. בעיקרון יש שתי זוויות אפשריות בסך הכל. או זווית של שכל, או זווית של אין שכל. אוקיי? יש שתי פרספקטיבות בסך הכל להסתכל על העולם. שתי דרכים.
אחד, להגיד שיש הבדל במה שיש למה שאין, ומתוך זה להסתכל על העולם. שתיים, לחשוב בצורה הכי לא הגיונית שאין הבדל במי יש להם, ומזה להסתכל על העולם. עכשיו, לא משנה באיזה זווית אתה בודק דברים, אתה קודם כל מניח שאו שיש או שאין, ועכשיו בוא נתקדם קדימה. לא משנה איך צובב את זה. קודם כל, יש או אין, יאללה, בוא נבדוק. בוא נצא לדרך. אוקיי, יש ואין, שניים, יאללה, בוא נתקדם. אבל אף פעם לא בדקת משהו מהזווית של אין הבדל בין יש להם, זה בכלל אותו דבר. כאילו, מה זה אין הבדל בין יש להם? עכשיו, אם אתה תתחיל לחשוב על האופציה הזאת של אין הבדל בין יש להם, רק מהמחשבה על זה אתה תשתגע. מה זה יש ואין? כאילו, איך אתה מגדיר יש ואיך אתה מגדיר? יש. יש, כוס. יש כוס. אין. הון, יש, אין. זהו, יש, אין. אין, יש. את נמצאת פה? אז פה יש. פה אין. את נמצאת פה. בן אדם בבסיס אומר, יש לי, אין לי, יש לי, אין לי, יש לי, אין לי. יש לי בריאות, אין לי בריאות. יש לי כסף, אין לי כסף. יש לי זה, יש, אין לי זה. יש לי, אין לי, יש לי. כל החיים מתנהלים על יש לי ואין לי. אבל אם אין הבדלים יש לי או אין לי, אז אין, אז נגמר, אין, אין יותר מה לעשות. אם אין הבדל בין שום דבר שיש לשום דבר שאין, אז נגמר המשחק. אם אין הבדל, יש פה פיל, יש פה פיל, לא. יש פה שולחן? כן. אז יש שולחן, אין פיל. אבל אם אין הבדל בין יש להם, אם זאת אומרת, אם אין הבדל בין יש להם, אז יש פה שולחן, ופה שולחן, ופה שולחן, ופה שולחן, ופה שולחן, שולחן, וגם יש פה פיל, וגם אין פה פיל, וגם אין פה שולחן, הכל. כי אם אין הבדל בין יש להם, אז כבר גמרנו את המשחק. עכשיו, שום בן אדם לא מסתכל על החיים בפרספקטיבה של... אם אין שום הבדל בין יש להם, איך אתה עושה בכלל פעולה? אני שמח שיש לך את השאלה הזאת. אתה בסוף אתה מנקם. זה תלוי בזמן למרחב בעניין הזה שיש... אתה תמיד חוזר לאותו שאלה. זה שאומרים. אני זרק את זה, אתה לא מבין. עכשיו אני מסביר לך משהו אחר. תקשיב, תקשיב. אם אתה תבין שאין הבדל, גם לא תלך את השאלה. אוקיי, עכשיו אני מסביר לך עוד פעם. כל דבר שאתה בודק בחיים, אתה תמיד בודק אותו אחרי שאתה מאמין בדבר שאתה לא יכול לחשוב אחרת ממנו. אתה לא יכול לא... מבחינתך, או שיש משהו, או שאין משהו. נגיד, או שיש כוס, או שאין כוס. או שיש אלוהים, או שאין אלוהים. לא יכול להיות שזה, לא יכול להיות שאין, לא יכול להיות שגם יש וגם אין, נגיד. אפשר אבל להגדיר את זה כעובדה, כאילו, כמשהו עובדתי. כאילו, אני קיימת, אז זה עובדה. לא קיימת, אז זה לא עובדה. כאילו, זה או שיש עובדה, או שאין. זה נכון, אבל הבן אדם, כל מה שהוא בודק בחיים... כאילו, שונה להגיד יש ואין, כי זה קצת מבלבל. אוקיי, עובדה ולא עובדה. מה את רוצה? עובדה, עובדתי או לא עובדתי? אני חושבת על זה ככה, נגיד, אם אני מסתכלת על כל תחומי החיים, ואני אחשוב על בעיות, נגיד, כל מיני בעיות, אז אם אני אתחיל להגיד יש ואין, זה קצת מבלבל. בסדר, בסדר, במילים אחרות, לא משנה איך את קוראים לזה. אז עובדה שיש, עובדה שאין. אוקיי, האם זה עובדה, האם זאת העובדה או זאת העובדה? איך אתה יכול לדעת שקיבלת את ההחלטה הנכונה? איך אתה יכול לדעת שהגעת לפתרון הנכון? זאת שאלה אחרת. נכון או לא נכון? כן. אז לא, אני... איך אתה יכול לדעת שהגעת לאמת אחרי שחקרת את כל מה שאתה יודע, ואם מה שאתה יודע זה... הבנתי משהו, אז את שואלת איך אפשר להיות בטוח שמה שהמסקנה שהגעת שהיא אכן אמיתית. תשובה, תשובה, אתה לא יכול להיות בטוח. ואם אתה לא בטוח? אם אתה לא בטוח, אז אתה ממשיך לבדוק עד שתהיה בטוח. אז אתה כן יכול להיות בטוח. אני אסביר לך איך, אני אסביר לך, עכשיו אני אסביר לך איך, עכשיו תקשיב ואני אסביר לך איך אפשר להיות בטוח. אסביר איך אפשר להיות בטוח. אוקיי. להפך. נגיד ששואלים אותך, מה הצבע של הכיסא, נגיד, דוגמה, אתה אומר לבן. עכשיו, אתה בטוח שהוא לבן? נגיד שכן. בוא נתך דוגמה, איך אתה יכול בטוח משהו. אתה אומר לבן, אני אומר לך לא, אולי הוא אדום, אז מה אתה מתחיל לעשות? אתה מתחיל להסתובב מסביב, בודק, מראים, מה? לא, לבן. כאילו, מכל הזוויות ראית שהוא לבן, אז אתה אומר, אני בטוח שהוא לבן. זאת אומרת, כדי להיות בטוח במשהו שהוא אמיתי, אתה צריך לבדוק אותו מכל אפשרויות הבדיקה האפשריות. זאת אומרת, אם השארת אפשרות בדיקה שלא בדקת ממנה, אתה לא בטוח. אם יש לי ספק. כאילו, עדיין, אם יש ספק, אז זה לא האמת. זה לא אמת מוחלטת. זה אמת יחסית. זה ביחס למה שבדקת. אבל זה לא מוחלטת. זה לא מוחלטת, זה יחסי. אם יש אינסוף זוויות. עכשיו, אם יש אינסוף זוויות, אתה צריך לבדוק באינסוף זוויות. למזלך הגדול אין אינסוף זוויות, יש רק שתיים. מה יש ואין, ואין יש ואין. עכשיו, אתה במצב יש פה יותר מזה. זה לא שאתה צריך לבדוק מתוך אין הבדל בין יש להם. אתה צריך להבין מה זה בכלל זווית הבדיקה הזאת. תבין, עכשיו, אם אתה יותר מדי תתחיל לחשוב על אין הבדל בין יש להם, אתה תרגיש שאתה משהו משתגע לך בתוך רוח. אתה תאבד קשר, נכון? נכון. הנה, יפה, יפה, יפה. קוגניציה.
אתה מאבד את הקוגניציה שלך. זה קצר בראש. נכון, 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 נכון. מה שאת רוצה, תוסיפי מילים, מה שאת רוצה. אני בא להגיד שאת כל הבדיקות עשיתי, חוץ מאת הבדיקה הזאת, ולמה לא עשיתי אותה, ומה שאני מספר זה לבושים של דברים אחרים שקרו, אוקיי? כי זה היה שאלות מסוימות שפחדתי לבדוק אותן, אבל בסוף זה השורש. ולמה לא בדקתי עד הסוף? כי פחדתי שאולי יקרה לי משהו. ברמה התודעתית חשבתי שהתודעה עצמה תשתגע. כאילו לא הגוף, עזוב מהגוף, לא משנה הגוף. פחדתי שהמוח עצמו, כאילו התודעה עצמה כבר לא תדע שהיא קיימת. אמרתי כאילו אם אני מסתכל לשם, יכול להיות שאני לא חוזר יותר, זהו. כאילו גם משפזות, אני לא יודע שישפזות. אתה רגשת כאילו שאני נכנס לאיזשהו מקום. אני הרגשתי שאני נכנס למקום שאסור להיכנס. אמרו לך, פה אל תסתכל, פה אני מסתכל. רצית יותר להיעלם מלא להיעלם, אז למה זה הפחיד אותך? לא, לא אמרתי, זה אתה רצית. אני לא אמרתי שאני רצית. אתה רצית, אתה אומר שרצית. אתה אומר הרבה דברים שאתה רוצה, אבל אתה אומר. טוב, אם אתה רוצה להיעלם, נמצא מישהו שיעלים אותך, אוקיי? עכשיו תקשיב, עכשיו תקשיב. אז לא משנה, בוא נסכם את הדבר. בוא נתקדם קדימה בסיפור. בכל מקרה, בכל מקרה, כשלא היה מה להפסיד, אמרתי, טוב, בוא נעשה את הבדיקה, פעם אחת נראה מה רצו ממני. ואז אמרתי, בוא ננסה להסתכל על המציאות מהפרספקטיבה הכי לא הגיונית. בוא ננסה לראות את הדברים מהצורה הכי לא הגיונית, וכשעשיתי את זה, לא ידעתי כלום, ושם נגמר הסיפור. אוקיי? בדרך כזו או אחרת, בדיוק כמו שאתה פה, אז כמו שנוצר העולם במרכאות, אוקיי? באתי לפה, עכשיו אני חוזר ואני מדבר, ואז אני זוכר, רגע, מה אני עושה פה? איך הגעתי לפה? כי אני זוכר שכשהסתכלתי בזווית מסוימת, זה הדבר האחרון שאני זוכר שהיה. אוקיי? עכשיו. שנייה, שאני רוצה להגיד משהו. לא, זה חשוב, ואתה יודע. נו. מעניין. הגעת לשלב, כאילו, עד הזיכרון האחרון שלך שזכרת את עצמך ששם נעלמת, ומאז התחיל חוק, ואז כאילו חזר, ושחזרת זה כאילו כמו לידה, כמו שהתחיל משהו? כן, בדיוק, חדש. כאילו כמו... מבחינתך אחד חדש. לא, אבל כאילו... אתה זכרת את הנקודה האחרונה לפני שנעלמת? כן, כי יש לי זיכרון, יכול להיות שהיא במקום אחר אולי, אני לא יודע אם אני פה. ושחזרת, חזרת לאותו נקודת זיכרון? כאילו לשנייה שכאילו שאיבדת את הזיכרון? או שאתה את הזיכרון? לא, אז אני אסביר לך עוד פעם. אני אסביר לך עוד פעם. עכשיו השעה 7, דוגמה, נגיד, ישבתי, חשבתי, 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 ואז הסתכלתי על השעון, 8, בסדר? זהו. עכשיו זהו, כאילו אין. עכשיו וכל פעם, עכשיו אני בחיפוש, כל פעם עכשיו אמרתי, רגע, מה קרה? אולי נרדמתי, לא יודע מה, אולי איזה. אמרתי, לא, בוא נבדוק עוד פעם. עוד פעם, 9. עוד פעם, 10. עוד פעם זה, אמרתי, טוב, כל פעם שאני בודק, נגמר, אי אפשר להתקדם. זהו, עשינו את החיפוש. אתה מסוגל להגיע, כאילו אם אתה רוצה, כשאתה יושבת פה, ולהגיע לנקודה הזאת, כאילו, או שזה... מה אתה חושב שאני עושה כשמשעמם לי לדבר איתך? למה לצן? אולי אתה לצן? דבר איתך ברצינות. דבר איתך ברצינות. אני מעלים את עצמי ואומר, תן לו לדבר, תחזור אותך. אפשר לראות אותך נעלם? אפשר לראות את הקיר נעלם? לא נעלם כי הוא נעלם. מה אתה רוצה? אתה לא יכול לראות אותי נעלם, אני יכול להיעלם. כי אתה מבחינתך, תגיד לי, ראיתי אותך. אבל לא אכפת לי שראיתי אותי, כי אני לא ראיתי אותך. לא מדבר על זה שפיזית תעלם. אז איך אתה רוצה לראות אותי נעלם? אתה אפילו לא רואה אותי בכלל, אז איך אתה רוצה לראות אותי נעלם? אתה כרגע רואה גוף שמדבר איתך, אתה אפילו לא יודע אם אני פה או לא פה. אתה לא יודע, נו, אז מה, איך אתה רוצה לראות שאני נעלם? לא, אני כבר שואל אותך, אתה אומר שאתה כאילו יכול להגיע לנקודה שבו אתה שוכח מעצמך, נכון? בדיוק. אתה יכול לעשות את זה, מתי שאתה רוצה? זה קורה מעצמו כבר, זה כבר קורה מעצמו, זה ללא מאמץ, זה 24 שעות, זה גם יש וגם אין. רגע, אתה כאילו כאילו מדבר, אתה גם נעלם? אז מי כאילו מדבר איתי? זה כמו לשאול, איך יש קיר? אני מבין שאם אני נעלם, אז אני כאילו... השאלה שלך נובעת... לא יעלם התודעה. השאלה שלך זה כמו לשאול איך מכלום נהיה משהו, זאת אותה שאלה. עכשיו בוא נחזור לסיפור הסבל. איך כל זה קשור לסבל? איך כל זה קשור לסבל? אז קודם כל, כשאתה נעלם, תקשיב, אז קודם כל כשאתה נעלם, אתה לא סובל בכלל. אתה לא סובל, לא נהנה, לא כלום.
אוקיי, סגרנו את העניין, סופי. עכשיו, mm-hmm. כשאתה חוזר, יש לך את הרשימו של הכלום, אז מצד אחד קצת כואב לך ליפול לכדור הארץ, אוקיי? אבל מצד שני, הכי טוב לך בעולם. למה? כי אתה יודע שאתה בחלום. כאילו, אתה יודע את זה, זה לא כאילו, אתה כאילו מרגיש את החלום, אוקיי? עכשיו... מה שאני בא להגיד שכל הפרספקטיבה של הסבל משתנה. למה כל הפרספקטיבה של הסבל משתנה? כי כל מהות הסבל זה אני לא, אני רוצה או לא רוצה את הדבר. כל הסבל כולו בנוי על אני רוצה או לא רוצה. אבל אם אתה יודע ללכת את המהלך עד הכיווי שלו, של הרוצה לא רוצה, אז אם אני פה ואני יודע שיש לי תמיד את האופציה לברוח, אז אני חווה אחרת את הרצון. זה כל הסיפור. להבין את הסיפור? לדוגמה. נגיד שאני רעב ואני אוכל. שלום אני אוכל, כי רע לי מזה שאני רעב. אבל לא באמת רע לי, כי אני יודע שאם אני רוצה, אני יכול לא לאכול. ולמות ברע ולא מוזיד לי כלום, אתה מבין? זה ההבדל. איך מגיעים לזה שאתה יכול, כאילו, שאני אצליח לבות את עצמי, כי יכול. לנקודה, לסוף של... רגע, קודם כל הבנת את ההבדל. הבנת את ההבדל. מה שאני הבנתי פה, שאם אני לא אגיע לסוף הזה, שאני יכול לחוות את עצמי... לפני כן, מה הסוף? הבנת את ההבדל? כשאתה חווה רצון, אתה חווה בחוויה שלך, החוויה הדומיננטית, זה אני רוצה משהו, וכפו את זה עליי. אין לך את האופציה לחבות אותו. נגיד עכשיו אתה קם בבוקר, מצמידים לך רצון, קום לעבוד. אתה יכול להתנגד לזה? לא הרבה, אוקיי? יש לי יכולת לזה. בסדר, אתה זה, ואז יהיה לך זה, ואתה חייב לעבוד, בסדר? קום לאכול, אתה יכול להתנגד לזה? לא. במידה מסוים. עד רף מסוים, בסדר? אתה יודע שאתה... בסדר, ברור שטוב, אני אוכל עוד שעה, אבל אתה יודע שבסוף מה שלא יקרה, אתה צריך ללכת לאכול, נכון? אני יודע שאם אני ארצה, לא אלך לאכול. לא משנה מה. מבחינתי, כיבוי, לא מעניין כלום, נגמר הסיפור, אתה מבין? ואז שאני אלך לאכול, אני בוחר ללכת לאכול. אתה כבר בלבלת אותי שאתה אומר כיבוי ואני הולך לאכול. אני רוצה להבין... לך אין את האופציה, אני מסביר לך, בחוויה שלך גם לך יש את האופציה, אבל אתה לא חווה את זה. כשאתה, התודעה שלך שנצמד אליה רצון, אתה לא חווה שהיא יכולה לחבות או להעלים אותו. אתה לא יכול להגיד לא רוצה. אין, אתה לא יכול להטיל וטו, להגיד לא רוצה את הרצון הזה. לא מעניין אותי הרצון. אתה לא יכול להגיד לא רוצה. שובר רצונות שאני עושה, כאילו שאני לא רוצה. כן, אבל אני מדבר על אלה שאתה לא יכול. וגם בשביל אתה עד רמה מסוימת. אפשר לשלוט בזמן שכאילו תהיה מחובה? זה לא מציג לך, זה לא מעניין אותך בכלל. אפשר, אבל זה לא מעניין. פעם אחת קיבית זה כבר לא מעניין השאלות האלה יותר. אתה עכשיו אתה מרגיש חיסרון בזה שאתה כאילו פה ולא ב... באופן יחסי, כן. כל דבר זה חיסרון. קודם כל חיסרון. עכשיו אתה במצב כמו קודם, פחות. כמו קודם, חוץ מזה שאני לא מחפש את מה שחיפשתי קודם, כי קודם חיפשתי את הזה. עכשיו אני לא מחפש. כי אם אני רוצה, מה? כאילו אתה יכול לשלוט במנגנון. אם תהיה לך פגיעת ראש, אז לא תוכל לשלוט בזה. לא מסכים לך. אם יש אני, יש את ההבנה הזאת. זה מה שכרוך. פגיעת ראש, גם אם אני אשכח את כל מה שאני יודע, זה משהו שהוא כאילו נצרב לך, תבין, זה משהו, אני רוצה להסביר משהו, זה משהו שברגע שפעם אחת הבנת אותו, כל המחשבות שלך עוברות דרכו. זה כמו לא מסכים איתך, גם ניגע אתה יכול לשכוח. כל דבר אתה יכול לשכוח, אני מסביר לך על משהו, הבנה. כמו נגיד בהמחשה, נגיד לדוגמה שאתה הולך למופע קסמים וחותכים את הבן אדם, אבל אם פעם אחת ראית שלא חותכים אותו, אז כל פעם שעושים את הקסם, אתה רואה אותו בורח, אתה לא יכול כבר, אתה לא יכול להגיד, אתה לא יכול לפחד שחותכים אותו, כי אתה יודע שלא חותכים אותו. עכשיו מה שאני אומר עכשיו, זה לא אותו דבר, כי אתה אומר, ואולי עכשיו חותכים אותו. לך תדע, אולי בדיוק עכשיו עשו את הטעות והוא לא הספיק לברוח וחתכו אותו, זה לא יכול לדעת. אבל אני מחדד שכל המחשבות שאתה חושב הם אני החוצה. המילה שולחן פירושו אני רואה שולחן, המילה שם אני יודע שיש שם, הכל זה אני החוצה. אבל אם פעם אחת אתה תראה מי אתה, אז כשאתה תגיד אני, אתה...